אנשים, מה קורה? זאת אני, מיכל. אז אנחנו בוולוג מצא, וולוג מצא, לא מצא, כי אומרים מצא. איזה יום אנחנו? 15, היום יום שישי, שזה אומר ניקיונות, קידוש, ו... היום בערב מתחיל פסח ב'. ניקיטה עכשיו בעבודה, הוא אמור לחזור כבר, הוא מסיים ב-2, אז כל רגע הוא יגיע. אז את החג השני אני עושה כאן בבית. אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מרגש. הגיעה אליי החבילה הזאת, מעניין אותי אם יש כאלה שיזהו ממי זה. תנחשו בתגובות. איזו יוטיוברית מהארץ, מן הסתם, כי איזה יוטיוברית מחול תשלח לי משהו. אני אתן לכם רמזים, היא אחת מהחברות הכי טובות שלי שהכרתי מהיוטיוב, והיא ממש אוהבת אופנה. 2, 1, אוקיי. זאת טל כהן! אומייגאד, אתם לא מבינים כמה שאני מתרגשת בשבילה. אני רוצה באמת לפרגן לה בענק, לא רק בגלל שהיא קולגה שלי והיא יוטיוברית, והיא חברה נורא טובה שלי, גם כי אני יודעת כמה היא עבדה קשה על העסק הזה. היא ממש לאחרונה פתחה חנות בגדים אינטרנטית. האמת שידעתי על זה מזמן, כל הזמן אמרתי לה, נו, מתי את מוציאה את זה? סוף סוף זה יצא, היא באמת עבדה על זה מלא זמן, והיא כל כך השקיעה, והיא לפעמים כזה שלחה לי סניק פיק של מה הולך להיות ואני כזה אומייגאד, זה מהמם. זה ממש כיף לראות את מה שהיא יצרה מאפס, הופך בסוף למאה. אז היא קראה לזה מלאיה, יש בכל מיני מידות, בכל מיני צבעים, אני אראה לכם מה היא שלחה לי. אני חייבת לומר שהיה לי ממש קשה לבחור, כי באמת הכל היה יפה. אני כל כך אוהבת כשאנשים קמים ומאפס פשוט בונים עסק. טל עושה את זה כל כך הרבה, בזמנו היא עשתה את הקשתות שלה. היא עושה משהו, היא פשוט הולכת על זה בכל הכוח, וזה מה שאני רוצה שאתם תעשו, תלכו אחרי החלומות שלכם, כי החלום שלה תמיד היה להתעסק באופנה ושיהיה לה חנות בגדים, והיא עשתה את זה, אז אל תוותרו. נכון, זה תהליך וזה לוקח זמן, והיא לא עשתה את זה בשנייה, אבל תראו, בסוף היא עשתה את זה. ואל תפחדו לעשות צעדים ענקים בחיים שלכם, כי בסופו של דבר, כל דבר מתחיל בקטן ולאט לאט מגיע לגדול. יש כאן את האות M, וזה ארוז עם זיפלוק בג, ככה אומרים את זה? אני אשתמש בשקית הזאת. יש לה כל מיני סטים חורפיים של פוטר. בוא נטל, האיכות אש. אני גם אוהבת את זה שזה לא מחמם מבפנים, כי עכשיו כבר זהו, מתחיל להיות חם, אז זה יהיה לי ממש מעולה. אני לקחתי הכל במידה לארג'. רשום כאן את השם של המותג, מלאיה. החולצה הזאת מגיעה כסט, ביחד עם השורט הזה. השורט יותר יתאים לימים חמים, כמו עכשיו. יש בזה כיסים, טל. כל הכבוד, אני גאה בך. אז היא גם הוציאה סטים של בגדי ספורט, אז זה הטופ, וככה הוא נראה מאחורה, רשום כאן את השם של המותג שלה. ויש גם את הטייץ, אני חייבת לומר שהאיכות מדהימה, וואו. ככה זה נראה מאחורה, שרשום את השם. טוב, יאללה, למדוד! אומייגאד, טל, זה מהמם ברמות. תקשיבי, זה יושב עליי כל כך טוב. אני ממש אוהבת את זה שזה נמתח, גם הצבע ממש מחמיא לי, זה ממש מחזיק טוב את החזה. היא יכולה לעשות עם זה עכשיו ספורט, איזה כיף זה, בגדי ספורט חדשים, זה נותן לי מוטיבציה. ככה זה נראה מאחורה. וואי, טל, זה פשוט מהמם. כן, אני יודעת, הגרביים הכי לא קשורות לצבע היפה הזה. החולצה לא צמודה, היא כזה קצת אוברסייז, שאני ממש אוהבת את זה. השורט לא צמוד מדי. אני מרגישה ממש בנוח עם זה. מה יותר אהבתם, את הוורוד או את התכלת? ואני אשים לכם קישורים לחנות שלה ולאינסטגרם שלה, אם אתם רוצים לרכוש. אני אבקש ממנה שתביא לי קוד קופון הנחה בשבילכם על האתר. אז אם כן, זה יופיע כאן. אז כמו שאתם יודעים, טל כן שלחה לי את הבגדים האלו, אבל האמת שיש משהו מהאתר שלה שאני רוצה לקנות. כאילו, אני רוצה לקנות הכל, אבל לאט לאט, מיכל, לא להתפרע, שאחרי זה הארנק שלי לא ישקשק. אני רוצה לסט הזה, הוורוד, יש גם מכנסיים ארוכים. אגב, חברים, זה לא פרסומת או משהו כזה, נטו פרגון. אלו הם ממש יפים, האמת שגם אלו, אוף. בא לי הכל. נראה לי גם במידה לארג'. סיימתי. טוב, אז אנחנו עכשיו מתחילים את הניקיונות יום יום שישי. הפעם לשם שינוי אני הולכת לנקות את המטבח, ניקיטה מנקה את המקלחת. רוצה להגיד היי? היי.
פולינה מנקה את הרצפה, פולינה הגיעה אלינו. אני תוך כדי אקשיב לפודקאסט של לירונים, באמת פודקאסט סופר מעניין, היא מדברת על מצב כלכלי, ובכללי זה משהו שמאוד עוזר לי, אז אני תמיד שמחה לשמוע. קוראים לו לירונים בעם, האמת שכבר הקשבתי לפודקאסט הראשון שלה, ועכשיו אני בפרק השני, אז אני עכשיו אתחיל אותו, ובואו נתחיל לנקות. Missing someone is as normal. Missing someone. אוקיי, סיימתי לנקות את המטבח, ייי! אנחנו רוצים להכין עכשיו את השוקי טורטי שראיתי את מירי כהן מכינה. היא עשתה את זה עם קמח מצה, אני חושבת שנוותר על החלק הזה. אני אראה לכם מה צריך. היי. נשתמש בביצה אחת. צריך ממרח שוקולד, כשר לפסח. מצות! אתה בינתיים תשבור את הביצה ותשקשק. אוקיי, אני מרטיבה את המצה. נראה לי אני ממש צריכה להרטיב את זה. כאילו בטירוף, כי אני צריך לקפל אותה. אתה יכול לשקשק את הביצה בתוך זה. אני לוקחת את המצו שלי, המתוקת, שכבר היא רכה מאוד. אני לוקחת את הממרח, מפנקת ככה, מורחת על הכל. אני אשקשק. מה? שקשקת ממש מאפן, צריך שזה יהיה יותר משוקשק. ככה, משקשקים. שזה ממש כאילו יש בועות קטנות. הפלתי את המזלג לבפנים. ייי, כל הכבוד מיכל. עכשיו מה שהולכים לעשות זה לגלגל. אומייגה, זה הולך להישבר. נראה לי לא הרטבתי את זה מספיק. איך היא עשתה את זה? אני לא מבינה. נראה לי הרטיבה את זה שנה וחצי. לא, יצא לי גרוע, אוף. זה בסדר, הכל טוב. זה בסדר. תראי איך זה יצא. בפעם הראשונה. זה למה את עשית ניסיון עכשיו. אוף, אני שונאת לגלגל מצות. זה לא אמור להיראות ככה, זה אמור להיראות עגול. עכשיו אני טובלת את הדבר הזה שיצא לנו כאן. זה ממש יצא לי כמו חביתת שוקולד מצה. זה טובע. ניקיטה ישים את המצה שלנו בתוך המחבת. ייי! אספתי את שער הביצה. האם הוא יצליח להפוך? יאללה, אני מאמינה בך. יפה! תכלס, איזה מוזר זה, חביתה עם שוקולד. ועם ביצה. חביתה עם ביצה, ניקיטה? כן, זה מאוד מוזר. חביתה וביצת עין נגיד, ביחד זה די מוזר. אתם צריכים לבחור, או זה או זה. יצא לכם פעם לאכול שוקולד עם חביתה? יצא לי פעם לאכול נקניק עם ריבה. זה כן. זה מוזר. זה היה טעים. תכלס, אני חושבת שאם היינו טובלים את זה גם בקמח מצה, זה היה עובד הרבה יותר טוב, וכנראה גם הרבה יותר טעים. אבל אין לי כוח ללכת לסופר. איזה סופר, הכל סגור. הכל סגור כבר, ייי. לפני שנגיד לכם אם זה טעים או לא. אם אתם אוהבים את הסרטונים של מיכל, אבל עדיין לא נרשמתם לערוץ שלה, אז תכלס זה הזמן הכי טוב לעשות את זה, עכשיו. וגם לערוץ של ניקיטה בתיבת מידע למטה. תודה גם לתיבת מידע למטה. יחתי, אני מרימה לך. תעשו לייק, תלחצו על הפעמון, ותרשמו בתגובות. תרשמו שוקי טורטי. זה מאוד רך ומתפרק. טעים. נראה מאוד מוזר. מתוק וטעים. יש איזה טעם של קרפ. יש לזה משהו של קרפ, כן. משהו קרפ שוקולד שאתם מזמינים בקניון, רק כשר לפסח. תכלס. וואו, איש על הגולש. מה? האיש על הגולש הזה שלך? איך אני תמיד מלכלכת את עצמי. קשה לסיים את זה, בהחלט מיציתי. תכבה את המצלמה. אני לא יכולה פחות. כמובן שאני גם אכיל את החולצה החדשה שלי. אמנם זה לא יותר מדי, אבל כן, אני אצטרך לחבס את זה. יואו, אומייגאד, אני בהלם. ניקיטה משחק במחשב? מה? זה ממש לא משהו שקורה בדרך כלל כל יום, כל בוקר, כל צהריים, סתם, כל הזמן בעבודה. אני בהלם, לא יפה. אני באמת תהיתי לעצמי, למה הוא אף פעם לא משחק במחשב? מה הבעיה? לא הבנתי.
סתם, לא אכפת לי, תשחק כמה שבא לך. אגב, ניקיטה שאל אותי מקודם, שמת לב שקיצרתי את הזקן? ואני כזה, לא. אתם שמים לב להבדל או משהו? יאללה, זה כמו שאתה מסתפר, לא רואים הבדל כי אתה לא באמת מסתפר. מה? לא, זה לא נכון. אני מסתפר פה ממש הרבה. כן, כן, וואו, נכון. עכשיו אני לא הרבה זמן לא הסתפרתי. טוב, אני רוצה עכשיו לבחור בגדים לערב. נלבש את הג'ינס הזה, הגולף הזה. 3-4 ו... אופה, מה דעתכם על הלוק הזה? שילבתי את המגפיים האלו מפריטי ליטל טינג, קיפלתי את המכנסיים, הם ממיי ג'ינס, הוספתי את החגורת לב המהממת הזאת משיעין, הגולף מטרמינל איקס, ונראה לי שאני אוסיף ללוק הזה ג'קט. אז איזה ג'קט כדאי לי? וואי, אני חייבת להגיד שאני ממש אוהבת להתייעץ איתכם על אופנה. חבל שזה לא בלייב, שכאילו תגידו לי עכשיו את התשובה שלכם, אבל לא נורא, תכתבו בכל זאת. מה אתם אומרים? עם הג'קט החום? כן, אני יודעת שזה חמרה. או הג'קט המשבצות הוורוד? לא אהבתי. או הג'קט הירוק הזה? או עם הג'קט בז' הזה? כן, אני גרועה בסטייל, אני אומרת לכם. אז אין לי מושג איזה ג'קט אני רוצה לשלב עם הלוק הזה. אז התייעצתי אתכם באינסטגרם שלי, העליתי את זה ושאלתי אתכם איזה ג'קט הכי מתאים ללוק הזה. אגב, אם אתם רוצים לעקוב אחרי באינסטגרם וגם להשתתף בכל מיני סקרים כאלה, אז מוזמנים. גם אני אשאל את ניקיטה, אבל כמובן שאני אקשיב לכם. אז תבחר ג'קט שדעתך הכי יתאים. אתה יכול גם להסתכל כאן, לראות איך זה נראה עליי. זה הכי יפה. אז גם אני הכי אוהבת את זה, אבל רוב האנשים, מקום ראשון, תנחש. זה? נכון, זה, אז זה מה שאני הולכת ללבוש, כי זה מה שאתם בחרתם. 3-4, קפוץ. וואו, איזה טרנזישן. הטרנזישנים האלה שלך, סוף הדרך. זה הלוק שלנו לערב. והפינת הדבר הטוב, הפעם של... רגע. של רגע. לא, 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 שנייה, אני מחפשת. מאסטר שירה, דבר טוב שעשיתי, עזרתי לאימא שלי לסדר את הבית לכבוד החג. כל הכבוד, תעזרו להורים שלכם, תעזרו לחבר שלכם, לחברה שלכם, לאנשים ברחוב, לכלב שלכם. לא, אבל עכשיו ברצינות. באמת תעזרו. יש לי שערה בפה. איך זה מהבגד? תפסיקי לאכול בגדים. אני לא אוכלת בגדים, אני רק מאכילה אותם. אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום. נפלא. ביי יוש, אומייגאד, בקרוב וולוג מצא לגמר. אימאלה, טוב, ביי.